היוש, שלום, אני עדי, והיום אני אראה לכם את כל אוסף האיפור שלי, שקניתי בביוטיקר, בקוקולה וממאבוקולה. אוקיי, זה המסקרה שלי. אין להשיג אותה בשום מקום, אלא בכל מקום. לוקחים את המסקרה, זו המסקרה, אתם רואים? יופי. לוקחים אותה, היא נורא מיוחדת, אין להשיג אותה בשום מקום, תזכרו את זה רק בכל מקום. רציתי לקנות אותה בביוטיקר, אבל לא היה, אז קניתי בקוקולה, ואז לא היה, אז קניתי בביוטולה. ככה, לוקחים את המסקרה, פותחים, אתם רואים? פותחים, מזיזים טיפה, מרמים את זה ומתחילים. יפה, אני מקצועית. עכשיו, אני אראה לכם, יש לי ספטון. אני ארצה לכם את הפנים. שנקנה בסופר פארם. הוא עולה מלא כסף, אבל אין אותו לאף אחד. בבקשה, קוראים לו עוד מפתח. לוקחים את העוד מפתח, זה בגוון זהוב. משהו כזה נשאלתי, אמא שלי, אמא, כן, זה זהוב. ואז אתם לוקחים את הספטון הזהוב ואתם עושים ככה, אתם מסרטטים איתו בדיוק כמו שכתוב. כן, זה שפתיים גדולות, זה באופנה. אוקיי, אחרי ששמנו הצד השני של העוד מפתח, זה הצד שמקבע את העוד, שאם את כאילו אוכלת משהו כי את בהמה, או שאת שותה משהו כי את צמאה, או סתם כי את בולמית, או אנורקסית, או נותנת נשיקה לכלבה שלך שמקקת לך את השפתיים, אז את צריכה לפתוח בעוד מפתח, מאחורה יש מין שקוף כזה, אם אתם רואים, בדיוק שם. אתם רואים את הנקודה הזאת? זה מקבע את העודם. אתם מכוונים את זה לשפתותיכם, כאילו זה השפתותיכם. ואתם מתחילים לרוח בזהירות. ככה, כמו שאני אמרה, בעדינות. עכשיו, אחרי ששמנו את המסקרה המהממת שנקטה בקוקולה באין מקום ויש אותה בכל מקום, אנחנו עוברים לאיפור מחברת איפוריישן, זאת בחורה מדהימה בשם מאי כהן. שמוכרת איפור שהוא בעיקר לכלבים, לכן הדוגמאות שלו היא בצורה, הנה עוד כלבלב, לכן זה בצורה גם של חתול, ולכן לוקחים את הדבר, הוא נקרא חתולונה מהפירון, עם החתולונה מהפירון בגדול אפשר לעשות כל דבר לצורך העניין, חורים באף, חורים באוזניים, פירסינג בבטן היפה והשטוחה שלי, אפשר גם לתת כל מיני דברים חוטט באף, כל מיני דברים. נכון, אפשר לתת כל מיני דברים. נכון, עכשיו בחתוליישן אפשר גם להוציא גבות. אין, זה פטנט עולמי, המציאה אותו רק מהאיפוריישן, וזו חברה עולמית שלא קיימת בשום מקום, רוצים לקנות אותה בכל מקום, אבל אין אותה, אז תמותו. אז עכשיו אני אשים את חתוליישן בצד, ואני אגיע לדבר. אבל תגידי, איך את משתמשת? שקט. זהו שאני בוחרת שלא להשתמש בזה, כי זה איפור לא משהו. עכשיו, הנה טוב. הנה הכלבה אמיתית, בואו. עכשיו, מה שאנחנו עושים זה דבר כזה. אתם תהיו... לא, זה לא קוקוליישן, זה איפוריישן. עכשיו, הדבר הבא זה להיט, אתם רואים את זה פה לראשונה וגם לאחרונה. לא תראו את זה בשום מקום, לא תמצאו בזה באף מקום, אבל תרצו לקנות את זה בכל מקום. זו הסיסמה שלנו. אין את זה בשום מקום, תמצאו את זה בכל מקום. עכשיו, קוראים לזה סוס פוני. הפוני הזה נקרא... שקט, את מפריעה לי. הסוס הזה, סוס חד קרן. זה למה? כי יש לו חד ויש לו קרן. ועם הקרן אני יכולה לחדד את העפרונות עיניים שלי. ולכן אני מכניסה לו פה מאחורה פה. ואז אני מסובבת, והאיפור מתחדד לו. זה פטנט עולמי שלא תמצאו בשום מקום בעולם, כי פשוט לא קיים, אני נמצאתי אותו. אז יש לנו פה את הסוס חד קרן, שכמו שאתם רואים גם אין לו קרן. עכשיו, יש פה משהו שהחלטתי לחשוף אותו לראשונה. אף אחד לא יודע כמה אני אוהבת אותו. רק מי שמכיר אותי יודע שאני אוהבת אותו בצבעים סגול, בעיקר בצבעים אדומים, וגם הרבה בצבעים ירוקים, וזה קיים הרבה בחול, אבל ניתן להשיג את זה גם בארץ. לדבר הזה שאני מאוד מאוד אוהבת קוראים כסף. מה לעשות? עם הדבר הזה החמוד, הסגול הזה, וכל מיני מטבעות פה שחבר שלי נורא רוצה לקחת לי, ולא יכול לחלום על זה, כי אני מנצחת אותו, כי אני תותחית. עכשיו, עם הדבר הזה בעיקרון, אתם יכולים לרכוס כל דבר עולה על רוחכם, פלוס דברים. נכון.
והדבר הקטן פה מכרסם עוגיות ועושה לי חשק לפתוח חבילת עוגיות, לקחת 50 שקלים ולטבול את הפרוזן יוגורט בפנים. בוא נאכל פרודן יוגורט. שלא, אנחנו בדיאטה. עכשיו, את הדבר הזה מגלגלים, זה קסם. אתם מגלגלים אותו, מכניסים לאף די, שקט. ואז כשאתם מגלגלים אותו, הוא הופך להיות סומק הקסמים של חברת דולר. You take this dollar and you make like יאללה, this. יאללה, שבי. ביי, מקווה שנהנתם, כי ככה הבנות המאפנות שלי עושות קליפים, ובטוחות שכל העולם, אבל כל העולם נהנה לראות, אף אחד לא רוצה לראות אתכם מתאפרות, את אף אחד לא מעניין אותי תחת לשמוע אתכם מבלבלות המוח, ובשורה התחתונה אני מחרימה לכם את הפלאפונים, את האייפונים, את העמוד שלי, ביי! תעשו לי לייק. תלקלקו אותי, שלום.